כן, בבקשה, ברוניה. ב-39 פרצה מלחמה, היטלר וסטלין חילקו את פולין לשתיים. מרכז פולין, תכף הגרמנים ירדסו ועשו את הסדר שלהם. ב-41 הם הלכו הגרמנים על רוסיה. הלכו על רוסיה, עברו גליציה, עברו טוב. היום אוקראינה, זפדנה אוקראינה. כן? אני רואה שגם רוסית את יודעת קצת. כן, אני יודעת. מלפי הדיבור, כן, אוקיי. העיקר, שבוע ב-41 הגרמני, הייתי ב-41 בתשע. כן. כבר להתחיל לספר איזה שעות, כבר התחיל, עלינו על פייסקה, זה רחוב האדונים, פייסקה. עכשיו תגיד למי שצופה את הוידאו, מאיפה את? בדיוק, מגליציה. אני מסקלת, מפולין, מסקלת, ילידת 32. כן, זה ליד עיר? טרנופול. טרנופול. אז אנחנו כבר גילינו שאנחנו מאותו מקום, אני מלבוב, ואת גם היית בלבוב, וזה קרוב. אוקיי, טוב, אז כאילו זה היה פגרום. היה פולין. אנחנו היינו עזרה פולנית. כן. את פרסית. אזרחית אוקראינית. אוקראינית, כן. אבל אני כבר הרבה ראיתי על הפוגרום בלבוב. כן. אבל את היית במקום אחר, איך קורה, מה קורה שם? מה קרה? איך אנחנו, בשבת הראשון של המוסלמים הגרמנים, באו מטבופו, מצד של טבופו, על האופניים, באו, ראינו שבמדנו והסתכל מה שגברים באים, לא ידענו שהורגים. היה שם יהודי עם זקן לבן, בלי ילדים, אישה, כבר הרגו אותו, יהודי, יהודי. את ראית את זה? כן. האבא אמר לבנה, אמא שלי, בואי נלך הביתה, פה הורגים יהודי. לא. לא קלטת מה, כן. העיקר, התחלנו לרוץ דרך השוק, והיה לי גם תימות, הכיסייה הפולנית הייתה. והאבא שלי אמר, יהודים לכו להתחבות, הורגים יהודים. הם באו שבת, באו בית הכנסת. אומר, נודע יוסף, האבא שלי שמאלני מאוד. אומר, יוסף אומר, הוא קומוניסט, הוא מוכרח להגיד ככה. איך היה קוראים את אבא שלך? שלך, סליחה. אני בירמון, ביי. יוסף אומר, יוסף אומר. כן, היוסף זה שמאלני. יוסף, רגע, יוסף זה חבר שלו, השמאלני, שאמר לא יקרה כלום, לא? שכן. שכן, אוקיי. אנחנו היינו מרחוב הנוצרים, אבל עברנו את הרוב היהודי. כן. לא ימינו לאבא, לא משהו שמאלני. אתה לא יגיד ככה. כן, כן. אז לא, אבא שלך, או זה שכן אמר שצריך לך, אבא שלך אמר. אבא שלי אמר, ואמא. הבנתי, הבנתי, כן, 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 זהו, הבנתי. רצנו, באנו הביתה, התחילו, שמענו טוק של, לקחו אותם לנוחיות של העיר, ושמעתי שהורגים הורגים, שאלתי את אימא, בלבלתי על הדמות, מתי זה יפסיק? אימא אמרו, זה פוגרום כמה ימים, זה יפסיק. אבל איך לא באו אליכם? לא, כן. הם הלכו לרוב היהודי, הוציאו את הגברים הצעירים לנקות את המכוניות שלהם, חישבו אותם וככה הם מתו הצעירים. זה היה התחלה. אחר כך התחילו הצעיר, עד את המספורטו, הלכו את הזעם, הוא היה לרסי גרדיו, שום דבר לא היה לציין. ופתאום יתחילו, זה היה 41, ב-42. ב-42, אבא שלי נולד בכפר, היה לו חברים אוקראינים, והוא היה נהג רכבת. הוא היה לו, כלומר, יוסף, אני לוקח טרנספורטים. מי שנכנס לא יוצא, וכבאים כמו לבוב, טרנופול, סטניסלאוב, אלה שש מאלה העירים הגדולות. כבר הלכו טרנספורט, יוסף אמר, מי שמכניסים לא יוצא, אז כבר ידענו שולחים למוות. זהו. איך למנוע? למנוע אי אפשר, ידענו. עכשיו, הרווחים מזה, פתאום באו אלינו, גאירה גם כן באו, אז אי
יש לי כמה סיפורים בזה, אם יש לך זמן. עוד קצת, עכשיו נעבור ככה. נעבור לא, זה... כן, אפשר אחר כך יותר בפרטים. אני הייתי ב... שחקתי עם ילדים, האמא אמרה לשחק על יד הרכבת, שם רק נוסעים היו גרים. עד שבואו לקחת, אולי נוכל לברוח. זה היה יום. יום אחד באה חברה אחת נוצריה שלה, והיא אמרה, ברוניו, אני ראיתי שהולכים מבית לבית, מוצאים יהודים על המסויות. ואני מתחילה ללכת הביתה, האמא שלי באה מכות מהרוב היהודי, היא אומרת, אמרתי, דושקה אומרת ככה וככה, היא אומרת, אני ראיתי. היא הולכת לסגור חלון. אמרתי, אמא, עוד מעט יקחו אותה, לא? ומה שיש, יקחו גם. הספקנו לעבור העיר, דרך הזה, לכפר, וכבר אז אפילו לא הסברתי. עברתי את אמא כמה כפרים, אז שבאנו למקום. זאת אומרת, אתם ברחתם מאת העיר איפה הייתם שם? התחיל כבר האקסיה איתך, ואת אמרת לה, לא לסגור חלון, לא צריך. למה? אח הקטן, אח הצעיר של האבא, הוא עבד במחנה צבאי, תיקן להם לגרמנים את המוכניות. הוא יום... טכנאי היה. הוא עשה, זה שמענו את לונדון בפולנית, הוא עשה לבד, כן, הוא עשה נשק לבד, בלי שום אוניברסיטה, רק עם כישרון. כן, והיה לנו איפה לברוח. והוא יזיק אותנו לא לגלם. אם היו תופסים אותנו שם, היו הורגים אותנו. איזה כפר זה היה? זה אוקנו, זה שני כפרים, אני אצקה אותה. הרי היו כפרים של פולנים 80%, והיו כפרים של אוקראינים, זה היה כפר פולני. נו, צריכים לדעת. איך קוראים? זה אוקנו? אוקנו, זה כפר. אוקנו, מה? אוקנו זה חלון. חלון, גם פולני. זה חלון לעתיד, חלון לחיים. התחלנו לעבור בין הכפרים. דרך חסר אפשר לברוח, יום ראשון אחרי צהריים, הכלבים. אבל רגע, הייתם בית האוקנו, ברוניה, אתם הייתם באוקנו, אבל אחר כך צריכים שוב פעם לברוח. לא, אנחנו לדוקטור למחנה צבאי הגרמני. איפה הוא עבד שם? איפה שהדוד שלי עבד. אבל לברוח לשם זה היה קשה, למה? ברגל, פורסים הגרמנים. כלבים, כן? מה גויים, היו אומר גויים, יהודה. אז איך ברחתם? נמנים על אופניים, צועקים. הכפרים, יום ראשון אחרי צהריים, הבילוי שלהם אומרים הצעירים בחוץ, נורמנים, מדברים, שרים. אנחנו הגענו למחנה הצבאי הגרמני, ואנחנו ידענו שהיהודים בצד מין. והם עומדים עם כאלה כלבים, זה צבא. וכולם אמרו, גוטב, אלה שעבדו שם, בכסף הנוצרים. אז אנחנו יחזקנו את הידיים, הוא נכנס, גוטב, כאילו שום דבר. ושהלכנו ימינה. ימינה זה היה... יהודים גם. יהודים? שמענו ש... דפקנו בדלת, אמרנו, בירמה. אז דלת אחרונה. כשפתחנו את הדלת, אבא חשב שכבר לקחו אותנו בעיר. ואחר כך שם היינו לא לגאלים במחדה, משהו יקבל קצת אוכל ויחלק לנו. ליד את המחנה הצבאי, כן היית? ומשם שהיינו רצי שמה יותר, הלכנו לירות. לא היה לנו, הלכנו אלו 50 איש רק, מזה נפלו הורים גם, יומיים לפני השבועות, 6 נפלו. אז אתם כבר חשבתם שיהיו אקציה, תהיה אקציה, אז אתם ברקתם ליערות? לא, אני הייתי באמצע העיר לבקור משהו. לא היינו אפשר לשבת עם מישהו על הראש. אין להם גם מה לאכול. העיקר, אז תפסל אותנו אקציה. זה מוכן לספר לך על האקציה. תספרי, כן. תפסל אותנו אקציה ששני הבונקרים, לא, ילדים קטנים בחו. סגור, לא נתנו להיכנס. אז שמו אתכם אתכם בהול היו מזוודות של הכפריים שלו. אנחנו נכנסנו אליו מזוודות. בתוך המזוודות? מוכרי המזוודות. אני יכולתי לראות אותם, האם הוא לא...
יוציאו את האנשים משני בוגרים למכוניות שלהם, לאוטו מסע, והכלב של הגרמני עמד על הבונגר. הוא נבח ונבח, אז הגרמני אמר, קובשון, בוא כבר, זה קורנר נקס טרנספורט, הם הולכו בטרנספורט הבא, זה יער נשווה לאור, אין להם לאן לברוח. כאילו, הוא אמר שתישארו, אחר כך באים לקחת אותו. הוא ידע שאין להם לאן לברוח. הכלב זה היה הקציה שלי השאר. איך מה הרגש שהוא נבח ואת שם? הלב יצא, זה הכל לא. לא פעם שלא גדלתי, רק בפחד לא גדלתי. זה היה הקציה שנייה. עוד ציטוט סיפור? כן. נו תספרי בקצרה. אוקיי. היו עוד אקציות. איך באמת הצלחת? באמת זה... מזל. אבל ההורים לא נשאו. ביער היינו עד 44, בואי נגיד לך. ב-44 הייתה התקפה ביער על הגרמנים והמיליציה האוקראינית. והם התחילו לראות, האמא שלי קיבלה כדור דומדום ברגל, זה שורף, זה אי אפשר לברוח, ואבא אמר לי, רוצים כולם, אני רץ אחריך. אני ידעתי, תוך ילדה ידעתי שהוא לא ירוץ, הוא לא יעזב אותה, הוא לא עזב אותה והרגו אותה. אז נפלו שישה איש. אבל הברחת, אוקיי. פעמיים הוא נתן את החיים שלו בשבילה. פעם הראשונה שרוסים התחילו לברוח הרוסיה ובאו להגיד לרוסיה, היה אבא שהיה שמאלני מאוד, הוא חילק להם את זה, כל מיני דברים לצבא הגרמני, הרוסי. הוא דירה הסתם הם בבירו של זה, תברחו איתנו, ישרתו אתכם הגרמנים. והאימא אמרה מה שעם כל היהודים היא הייתה, היא הייתה רוויזיוניסטית. היא לא רצתה לברוח, הוא יכול. היא לא רצתה את הרוסים. בכלל לא. הבנתי. הוא היה אחר. העיקר לא ברחנו, אז פעם אחת. ופעם השנייה הוא לא עזב אותה ביער. כן. הדרמה הזו פעם נישואים. הוא מת, אבל לא עזב. תגיד, ואת זוכרת את הרגע שכבר היית חופשייה, שבאו לשחרר אתכם, איך זה היה? היו גם כן רוסים אנטישמים מאוד. בואי אני אגיד לך, בקצין גבוה רוסי, הוא אמר, אני נזדל לפסו רבות, הם לא עשו עבודה טובה. אני הבנת, אני נזדל לפסו רבות. את מבינה. כן, כן. אבל בכל זאת הם הצילו אתכם, נכון? אתם הייתם ביער? ליהודים אין מה לדבר על רוסים. הגבול היחידי שהיה פתוח היה רוסי. לא יכולו לברור. אמריקה נתנו לנו להיכנס, לא. שוויצריה לא, אף אחד לא נתן לנו. לא נתנו לנו להיכנס. קובה רצתה לקחת את האינטליגנציה הגרמנית. אז האמריקאים לא נתנו. אינטליגנציה יהודית בגרמניה, אבל אמריקה... ואיפה היית שבאו רוסים ביער? אחות של אבא נשארה בחיים, היא לקחה אותי. היא הייתה איתנו. אז זה היה ביער שאתם שחררו אתכם? אחת הצעיר, באורוגוואי הוא היה, הוא מת באורוגוואי. זה היה מפקד הפרזזנים, הוא נשאר בחיים, גם היא. אז הם לקחו. איך הגעתם לארץ? מקזוטוס באתם לארץ. אז תספרי ככה כמה מילים. זה עוד סיפור. לא נהיה כמה חודשים בים, יחזירו אותנו לגרמניה, ב-47 זה היה. ואחר כך באתי לי, כאילו סטודנטי ארצה חזרה. באתי ארצה, השתייכתי לביתר, בצד של האמא. כן? אז איפה שבאתי, אז אמרו לך. כן, וזה היה אחר כך סיפור. את לא יודעת איך קיבלו, המורחאים אומרים שלא קיבלו אותם טוב בארץ, גם אותנו לא קיבלו אותם טוב. אז הלכתי לבית של קינג ג'ורג' שהיה צריף של המפלגה הזו שלנו. אוקיי, אני מיירנת, עושה רעיון, איק, טוב, הכל בסדר, טוב. אז שם קיבלו אותי, אותנו, כי אנחנו היינו מהמפלגה. והתחלתי לעבוד, כן? ואחר כך היינו צריכים ללכת לצבא, ב-18, ואני כבר הלכתי עם בלי, עם החבר. אז בתוך...
פוליטי, בתור פוליטי. אמרתי שהם ילכו לצבא, אני התחתנתי, לא הלכתי לצבא. אה, למה? היית ביתרית? לא, לא. כי לא קיבלו אותנו טוב פה. אה, הבנתי, אז לא רציתי. אם אתם כאלה, שאין משום הנגב, לא אני. שהתחתנתי, אז לא צריך לבית צבא. הבנתי. טוב, עכשיו. זה לא לספר, עוד לא. כל הכבוד, עכשיו את גרה ב... אחר כך עבדת? יש לי שני ילדים, חמישה נכדים וחמישה נינים בינתיים. אני מחכה שהילדים שלה יתחילו. כן, בעזרת השם, אוקיי. היום אני בת 87 עוד מעט. שש. כן. נגיד ככה, לפי שאת ראש נראית, 70. כל הכבוד לך. במה עבדת, איזה מקצוע, או היית בבית? הרבה עבדתי פה ושם, הייתי הרבה בבית, עם הילדים, כן. כל הכבוד לך, ברוניה. והלכתי ללכות, דבר אחד שם. אה, בבן. כל הכבוד. סליחה, הייתי בבן ימינה, זה היה בית של ילדים כאלה כמוני, שהם עשירים היו. מדימיה בכלל, הרוויזיוניסטית, די אז, גרים. העיקר, החזקתי ממש 5 ימים. אני לא רגיל למסגרת. הבנתי, גם אני לא. אנחנו מגליציה. טוב. הדבר שהוא... נכון. אתם שם ללבות, חלפים. עשיתם, ברחוב. כן, נכון, עברת הרבה. עכשיו אנחנו...